אומרים שכשחיפאית מגיעה לתל אביב, בירת האופנה הישראלית, מזהים אותה מקילומטרים לפי הבגדים הצבעוניים והמראה הרועש. יצאנו לבדוק. מה ההבדלים בין אופנה חיפאית לאופנה תל אביבית? והאם יש בכלל דבר כזה, אופנה חיפאית? בתל אביב את רואה את האופנה גם בבוקר, צהריים וערב. את רואה אותה ברחוב. ופה את לא רואה את זה. את מבינה, לא חייבים לחכות לאירוע בלילה. להבדיל מהבגדים או התכשיטים, בכל מה שקשור לשיער, זה משהו שנולדים איתו, אפילו בחיפה. אבל למרות שיש כאלה שקיבלו שיער נהדר, וכאלה שממש לא, צריך גם לדעת מה לעשות איתו. המודעות פה לשיער בריא, היא שואפת, היא נמוכה מאוד. איך זה בא לידי ביטוי? בדרישות של הלקוחות. את רואה שפה זה לא משתנה. אדום זה אדום, והפסים העבים האלה זה עדיין פסים, והפלטות. זאת אומרת, כמה שירה היא יותר למרחק, כמה... היום בחורה חיפאית אני יכול לזהות אותה מקילומטר, בחורה תל אביבית אני לא יודע ממטר. בתל אביב לא תראי הרבה בלונדיניות. את תראי בלונדיניות שמגיעות מהפריפריות של תל אביב, קרי רשל"צ, חולון, בת ים ושות, בלי לפגוע חלילה באף אחת. את לא כל כך גם תראי בתל אביב את תופעת הפסים של הזברה, שלפעמים אני פה יכול לראות את זה בחיפה, שזה מכוער מאוד. בנות, די. ייתכן שהתל אביביות מעודכנות באופנה העולמית יותר מאיתנו? אולי בעצם התל אביבים פשוט המציאו טרנדים משלהם, ואנחנו בחיפה המעודכנים. האופנה התל אביבית לדעתי היא המצאה שלהם, של בנות מסוימות שהמציאו אותה. כי זה לא אופנה שאת רואה ברחוב, לא בפריז, ולא במילאנו, ולא ברומא, ואני מסתובבת. זאת לא אופנה, זו אופנה תל אביבית. של כאילו ג'ינס, טישרטים האלה, שזה משדר אולי צעיר יותר, פחות מחויד. ודווקא החיפאיות, אני חושבת שהן יותר יצירתיות, יותר ססגוניות. אולי לחיפאיות יש את הסטייל שלהן, אבל בדבר אחד, הן דומות לשאר אנשים בעולם. דווקא בתחום ההנעלה אין הבדל גדול בין חיפה לתל אביב. ההבדל היחידי הוא בהרגלי הצריכה. המגוון של נשים חיפאיות שמודעות לעניין של מותג ולעניין של אופנה הוא יותר מצומצם. ודווקא לא כמו בתל אביב, כמו עדר, שנגיד קראו בעיתון באיזושהי כתבה שעכשיו נורא אופנתי עגול. אז יאללה, כל תל אביב עגול, כל החלונות רב העגולים. באירופה זה לא ככה. דווקא אני מאוד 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 שמה לב שהקהל החיפאי, שוב, שאני פוגשת, הוא קהל שיודע בדיוק מה הוא רוצה, הוא קהל שמאוד מעורה באופנה, הוא קהל שמאוד מעורה בטרנדים חיפאיים. ממה נובעים ההבדלים? בגלל המרחק ממרכז הארץ? או שאולי לחיפה יש את הקצב שלה? לא חסרות תיאוריות. בגדול, הבדל אחד מרכזי זה המקצועיות. יש הבדל במקצועיות, בתפיסת עולם שלהם. שם כל אחד מתעסק בתחום, או מתמחה בתחום שהוא מתעסק בו. זה כאילו שהם פחות פותחים ז'ורנלים, פחות מסתכלים, פחות תקנו ז'ורנלים, תסתכלו על אופנה יותר, תלמדו את זה קצת, תעשו דוקטורט, אתם נשים. אישה שהיא אין לה טעם, זה לא משנה איפה היא גרה. היא יכולה לגור בחיפה או בתל אביב, או בסביון, או בירושלים, או באשדוד, או לא משנה איפה. אם אין לה טעם, ואם היא מחליטה לפתוח את הארון ולהגיד, אוקיי, עכשיו אני אראה לכולם, שאני מה זה ממותגת, ואני אוציא את כל מה שיש לי בארון וילבש של עצמי, אז זה לא משנה איפה היא גרה. אם היא חסרת טעם, אז זה לא משנה איפה. מאחר ועולם האופנה כולו מבוסס על תפיסה סובייקטיבית, לא כל כך פשוט לקבוע למי יש חוש אופנה ולמי לא. במיוחד במדינה קטנה כמו שלנו, שבה 100 הקילומטרים שבין חיפה לתל אביב נחשבים למרחק גדול מאוד. את האופנה החיפאית. זאת אומרת שלראשונה אנחנו מביאים לשאול האם נשות חיפה מתלבשות אחרת מאשר אנשים בתל אביב? בפרק הקודם סיפרה לנו ריקי שור שבתל אביב הנשים לבושות נכון כל היום, בזמן שהחיפאית שומרת את הגרדרובה שלה לאיבנטים מיוחדים בערב. מפריע לי גם בעין וגם מפריע לי, אני 30 שנה במקצוע, שהאישה הבוגרת מתלבשת כמו הבת שלה. וזה לא מתאים. ובתל אביב את רואה את זה פחות. התל אביביות משקיעות יותר באיכות, וגם הצעירות, לא רק הנשים הבוגרות, והן משקיעות באיכות, וזה רואים את זה, והן לא צריכות להשקיע באבזרים, בצמידים וזה, ובקשתות על השערות, לא צריך. הן משקיעות במוצר טוב, איכותי, ואז הן נראות תמיד $1,000,000. גם מיטב מעצבי השיער שלנו חושבים שהחיפאית מעמיסה על עצמה יותר מדי אופנה. מה שנקרא בעסק, משתדלת.
יש עומס. יש עומס של עיצוב, והן אומרות, אוקיי, אם אני אעשה עוד פסים, ואני אעשה עוד גלגל חיצוני קצת עוד יותר גדול, ואני אקח את השביל עוד יותר נמוך הצידה, אני אראה יותר אטרקטיבית ויותר מושכת ויותר מעניינת. אבל כמו שאני אומר תמיד, more is less. לא צריך הרבה בשביל להיראות הרבה יותר יפה, חתיכה ומזמינה. אנשים פה יוצאים לבלות פעם בשבוע בתל אביב. אנשים רואים טלוויזיה, רואים אופנה, ועדיין האופנה כאילו נתקעת פה 5 שנים אחורה. אתה בא ללקוחה, אתה מציע לה משהו קצת יותר חדשני, קצת יותר את זה, לא, תעשה לי משהו כמו חברה שלה. ומה עם הציפורניים? האם החיפאית מעודכנת? מתברר שממש כן. בעניין הזה, צבעוני ורועש הוא הכי אין, ממש כמו באירופה. מה שאני ראיתי בחו"ל זה יותר נפוץ בחיפה וקריות, כן. האופנה פה היא יותר בצבעים, בצבעי לקים, בקישוטים, באמת שאוהבים יותר קישוטים פה בחיפה. וזה מושפע מאופנה עולמית, אני חושבת. אז תנו רספקט לחיפאיות. לא משנה מה הן לובשות, זה בא, כמו שאומר השיר, מהלב. נכון שהמעצבים הגדולים מכתיבים לנו משהו, אבל כל אחד גם, ואני חושבת שאני בעד, שכל אחד גם ייתן את עצמו. זה לא ייתכן שאת תשימי על עצמך מה שיכתיבו לך, ולא תתני כלום מעצמך, זה אותו דבר גם בבית. אם את לא נותנת משהו מהנשמה שלך, משהו מהיצירתיות שלך, אז זה לא שווה, כאילו מה, את איזה בובה שהלבישו אותה? ושוב אנחנו נגררים לדיון על ההבדל בין החיפאית לתל אביבית. אחרי יומיים שבהם דיברנו עם כל מי שמבין, התשובה ברורה. מצד אחד, יש הבדל. אבל מצד שני, יש מי שחושב שהוא לא כל כך נורא. השינוי הזה נובע בעיקר מחוסר סטיילינג שנובע מחוסר ידע איך לעצב את עצמך, איך לשדרג את עצמך. איזשהו מצב של חוסר ביטחון, והחוסר ביטחון מביא למצב של עודף סטיילינג. אני חושבת שבכלל התפיסה של התל אביביות, אני אגיד, יש להם איזושהי מודעות כלפי עצמם. אני חושבת שזה נובע גם מביטחון עצמי, וזה נובע גם מאיזושהי ידיעה שהן לא צריכות לשים על עצמם את כל הנוצצים, קישוטים, חישוקים למיניהם, בשביל להיראות טוב. תל אביב היא עיר של חיי לילה. יכול להיות זאת אומרת, זו עיר שיש יותר בילויים, אז אנשים משקיעים בברידים שלהם, לערב יותר, משקיעים הרבה יותר מאשר כאן זה עיר יותר של עבודה, של טיולים בחיק הטבע, להפך פה הכל הרבה יותר אמיתי ונקי. וזה לא קטע כזה שאתה צריך להראות ולהוכיח. בקיצור, אפשר לסכם. בחיפה תמצאו קצת מכל דבר, מנוצץ ומקושקש ועד לנקי ומחויף. ואולי כך זה עדיף, אחרת היינו יפות, אבל מה זה משעממות? בית הספר לאובק התפתח מאוד בשנים האחרונות והפך למרכז חינוך יוקרתי